שלום, קוראים לי גבריאל חנימוב. נולדתי בברית המועצות בשנת 1970 והיום אני אזרח ישראלי. עליתי לישראל ב-1979 ובשנת 1985 נחשפתי לראשונה לעולם המחשבים. כשיצאו המחשבים הראשונים, הביתיים, הם דיברו רק בשפה האנגלית. ומי שרצה לעבוד בתחום היה חייב לדעת אנגלית ברמת שפת אם. לכן החלטתי שאני עוזב את הארץ וטס לארצות הברית כדי ללמוד אנגלית ולהפוך אותה לשפת אם. בין 1985 ל-1987 למדתי שנתיים בניו יורק במגמת מחשבים. לאחר מכן חזרתי חזרה לארץ ישראל. בין 1995 ל-1996 עבדתי כמדריך תוכנות בחבר המתרגמים. במסגרת התפקיד הדרכתי פקידות שהיו מיועדות לצאת לשטח ולעבוד בתוכנות כמו א-ב, איינשטיין, קיוטקסט ועוד. מאוחר יותר כמובן שנכנסו האופיס, וורד, אקסל ופאורפוינט ונושאים נוספים. בין 1996 ל-1998 מוניתי גם לאחראי אבטחת איכות במחלקת תרגומים של חבר המתרגמים. בנוסף, בין השנים האלה עבדתי גם כאחראי על חלק מהפרויקטים הגדולים של חבר מול הלקוחות שלהם, ועבדתי על פרויקטים בין הגדולים בארץ. בין השנים 2001 ל-2004 עבדתי כאיש תחזוקת מחשבים ומנהל רשת במשרד רואי חשבון שיף, הזנפרץ ושוט בתל אביב. החברה מנתה בזמנו כ-70 מחשבים ורשת נובל. העבודה כללה תמיכה למשתמשי קצה, פירמוד מחשבים, הטמעת תוכנות, פתרון תקלות, פתיחה וניהול משתמשים ברשת ועוד. בין השנים 2006 ל-2007 עבדתי בתמ"ל מערכות שממוקמת ברמת גן כמדריך ומטמיע תוכנה. העבודה כללה הדרכה ללקוחות החברה בכל הארץ והטמעה של תוכנות חשבנאיות ותוכנות שכר, וכן פתרון בעיות שונות של תוכנה ומערכות מול השרתים וסביבות העבודה השונות. משנת 2007 ועד 2008 עבדתי בג'ון ברייס הדרכה כמדריך ומטמיע מערכת פוליסה בקליק לסוכני ביטוח של חברת הפניקס. העבודה כללה הדרכה פרונטלית מול סוכנים, הדרכה ותמיכה טלפונית, פיתוח מערכי הדרכה ואי-לורנינג. מיולי 2008 עד ספטמבר 2012 עבדתי בג'אמברס הדרכה בפרויקט בנק לאומי כמדריך ומטמיע מערכת בנקאית. התפקיד כלל מתן מענה טלפוני למשתמשים, תמיכה עסקית וטכנית למערכת ביטחונות, הדרכה בשטח לפקידי הבנק, מעקב אחר תקלות שיפתחו במוקד, הצפת בעיות טכניות ועסקיות לגורמי הניתוח והפיתוח לצורך הצפה בסניפים. קורסים והכשרות מקצועיות. בשנת 2009 למדתי בקורס אבטחת מידע במכללת הייטק בהרצליה. עם סיום הקורס קיבלתי תעודת הסמכה בתחום זה כ-Certified Ethical Hacker. בשנת 2010 למדתי בקורס N-Case Forensics במכללת הייטק בהרצליה. הקורס התמקד בחקירות פשעי מחשב והגשת הממצאים לבתי המשפט. בסיום הקורס קיבלתי תעודה כחוקר מחשבים מוסמך. שליטה בשפות: עברית שפת אם, אנגלית שפת אם, רוסית שפת אם. אחרי 5 שנים בבנק לאומי החלטתי שאני צריך חופשה ארוכה. יצאתי לחופשה בת 5 חודשים, נחתי, אגרתי כוחות, ועכשיו אני מוכן עם כוחות מחודשים לבוא ולהתחיל לעבוד בחברה חדשה. אז אם אתם חברה שעוסקת בתחום אבטחת מידע או חקירות מחשבים ומחפשים עובד חרוץ ונמרץ עם ניסיון עשיר, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר במייל gavriel@gmail.com.